שלום לכם. בשנת 2005, שנתיים לפני שהמציא את האייפון ושנה אחרי שהובחן כחולה סרטן, עמד סטיב ג'ובס בפני סטודנטים ואמר את הדברים הבאים. הידיעה שאמות בקרוב היא הכלי החשוב ביותר שהיה ברשותי בקבלת ההחלטות הגדולות בחיים. כמעט הכל, הציפיות, הגאווה, הפחד מכישלון, הכל זז הצידה מול המוות. לכן המשיך ג'ובס ואמר לסטודנטים, אתם חייבים למצוא את מה שאתם באמת אוהבים. הדרך היחידה לעשות עבודה טובה היא לאהוב את מה שאתה עושה. במילים אחרות, ג'ובס טוען שכיוון שהמוות הוא ודאי ואפילו האייפון לא יכול לחזות אותו, לכן צריך לנצל את החיים ולעשות רק את מה שאנחנו באמת אוהבים. הבעיה היא שהמשפט האחרון שלו מתנגש עם הראשון. אם הציפיות, הפחד מכישלון והגאווה זזים הצידה מול ידיעת המוות, מה הטעם לעשות את מה שאוהבים? למה את הגאווה ידיעת המוות דוחה, בעוד את מה שאוהבים היא לא? התשובה לכך פשוטה. הידיעה על המוות מאלצת את האדם להבין שהזמן שלו קצוב, וזה גם מה שמחדד אצלו את השאלה, מה הכי נכון לעשות עם הזמן שיש לו. וכאן חברים, הדעות חלוקות. מצד אחד ישנה העמדה של ג'ובס לעשות רק את מה שאוהבים, או במילים עתיקות יותר, אכול ושתו כי מחר נמות. ומצד שני ישנה עמדה אחרת, זו שדורשת מן האדם את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. למה את האלוהים ירא? בדיוק מאותה סיבה שג'ובס עושה את מה שהוא אוהב, כי סוף דבר, כי בסוף מתים. וכאן בדיוק הנקודה, חברים. אם המוות הוא סוף האדם, אין ספק שג'ובס צודק. אבל אם היהדות צודקת והחיים הנצחיים מתחילים רק במוות, אז הטיפ של ג'ובס לעשות רק את מה שאוהבים הוא אולי הטעות הכי משמעותית של חברת אפל. אז מה אתם אומרים, חברים? יש דרך להוכיח אם החיים מסתיימים במוות או לא? תתפלו, זה ממש לא משנה. למה? זה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת תולדות, התורה מתארת את עסקת מחירת הבכורה שנחתמה בין יעקב לעשו. שאלתם את עצמכם פעם, לשם מה יעקב מבקש לקנות את הבכורה מעשו, או למה עשו הסכים למכור לו אותה? פשוט מאוד. הבכורה היא מעלה שלא ניכרת בהווה. הבכורה היא מעלת העתיד, היא מתגלה רק לאחר מותו של האב בזמן חלוקת הירושה. וזו בדיוק הסיבה שהתורה מספרת לנו על מחירת הבכורה. דרך המחירה התורה מבקשת ללמד אותנו מה יעקב ועשו חשבו על החיים. בעוד יעקב חי את ההווה לאור העתיד, עשו בחר לחיות את הרגע תוך התעלמות מהעתיד. בעוד יעקב ביקש את העולם הבא, עשו העדיף את מנעמי העולם הזה. וזהו שנאמר בתורה, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה. לדעתו של עשו, חברים, אם המוות הוא סוף האדם והוא ודאי, כל מה שלא הספקת לחוות בחיים לא יחזור. לכן צריך לנצל את ההווה עד תום. וכיוון שמעלת הבכורה לא ניכרת בהווה, צריך למכור אותה, נכון, אפילו בעבור נזיד עדשים. למה? כי בשביל מי שהולך למות ההחמצה היא האויב הנורא מכל, אפילו יותר מהמוות. ובדיוק כאן, חברים, טמון המוקש. מה יקרה כשהנהנתן שמאס בעתיד בשביל ההווה יגלה שאחיו שמכר את ההווה בשביל העתיד זכה לא רק בעתיד אלא גם בהווה מוצלח יותר? מה יקרה לו? בדיוק מה שקרה לעשו כשהוא גילה שיעקב זכה לא רק בברכת העולם הבא, אלא גם בברכות העולם הזה. איך הוא הגיב? כתוב במפורש, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. זו בדיוק הסיבה, חברים, שאין צורך שמישהו יחזור משם כדי להכריע את שאלת הסופיות של המוות. אם הנהנתן בוחר בהווה כדי לא להחמיץ את החיים, כשהוא יגלה שאחיו שהשקיע בעתיד זכה גם בתענוג שבהווה, הוא יבין שהפחד מההחמצה הוא זה שגרם לו להחמצה הגדולה ביותר בחיים, שממנה הוא כל כך פחד. אתם שואלים איך זה קשור לסטיב ג'ובס? פשוט מאוד. סטיב ג'ובס היה ללא ספק איש חכם וגאוני עם יכולת יצירתית מדהימה שהצליח לשנות את כל הרגלי האנושות ואת התרבות שלה בעזרת מכשיר אחד בלבד. לכן סביר להניח שהוא עשה רק את מה שהוא אהב. השאלה, חברים, מה יהיה כשיתברר לסטיב ג'ובס שהוא טעה ושיעקב אבינו צדק? האם הוא ימשיך לומר לסטודנטים לעשות רק את מה שהם אוהבים?
כנראה שלא. למה? כי הוא יהיה עסוק בלזעוק זעקה גדולה ומרה עד מאוד. למה לא שומעים אותה, אתם שואלים? כי אם היה אייפון בגן עדן, הוא היה הופך לגיהינם. ועוד משהו קטן, אם תרצו לצפות בהרצאות או בסרטונים נוספים, פשוט תקלידו בגוגל הרב אהרון לוי, תיכנסו לערוץ היוטיוב שלנו, תרשמו כמנויים ותקבלו עדכון על כל שיעור או סרטון שעולה לאוויר. שבת שלום לכם.